ב-65 שנות קיומו של צה"ל הפכנו מאוסף של פרטים, בוגרי מחתרות, עולים חדשים, ניצולי שואה, לארגוני לחימה שטרם הקמת המדינה, ומהם לצבא מגובש ומאומן, חדשני ומתקדם, ערכי ומוסרי. הם משוריינים תוצרת בית לטנקים הטובים בעולם. ממטוסים קלים שעברו הסבה לכלי הטייס המתקדמים ביותר, עם או בלי טייס. מסירות טורפדו לסטרים וצוללות במיטב הטכנולוגיה. מהסטן והעוזי לנגב ולתבור. אז להיום, המשימה העיקרית לא השתנתה. שמירה על הגבולות שלנו. בים. ובאוויר! ביבשה! ובחזית הסייבר האינסופית. גם כיום צה"ל ממשיך לגבש את החברה הישראלית. מתגייסות כדי לתרום בשירות משמעותי. וכשקוראים, אז מגיעים. מול אתגרים ואיומים, חדשים וישנים, קרובים ורחוקים, נמשיך לעמוד על המשמר ולהגן על תושבי המדינה. מזל טוב, צה"ל!